הלאה, מתיחה. מתיחה. הלו. שלום, מדבר מפכ"ל המשטרה, אהוד בר ניצב. אני מדבר עם לירון מיכאל. אוקיי, הלו. הלו. כן. אני מדבר עם לירון מיכאל. לא, מי זה? הגיע אלינו מידע שצפית באתרי פורנו שגובים בתשלום. אוקיי. בעיקרון אתה מקבל קנס כרגע על השתתפותך בסקרים הפייסבוק המקורי. אל תבוא לסתלבט עליי, מי זה, נו? ורק עיר על ביצה אחת, יא מזדיין. מי זה? אתם באים לאופרה? על האופרה! נתרק לירון מיכאל, לעלות מתיחה. מתיחה שנייה תתעלם. 0502 תחזיק את החלבול רגע. 3, רגע 2 4 תראי לי את הלב כי בניתי. הלו, מי זה? שלום, מדברת רבקה מחברת מקורות. אמא שמק תשברי לי את הלב, לה לילה. לידור כהן ואלעד פרץ מציגים מתיחה אחת, מתיחה שנייה, מתיחה שלילית, פיפי בלישון. אלא מי אנחנו מתחילים עכשיו? אלעד פרץ?